המטרה של היצר הרע להילחם באדם. מה הוא מרוויח מזה? אומר האריזל, לכל יהודי שמור בשמיים שפע רוחני, שבשפע הזה תלוי ההצלחה שלו בעולם הזה ובעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה, זה עוזר להם. איך הם יכולים לגנוב מהשפע הזה? זה לא לקחת פטישים ולשבור דלתות, אלא אם הם מצליחים להכשיל את הבן אדם בעבירות, אז הם מקבלים כוח לגנוב מהשפע. אם הם מצליחים לעצור אותו ולעשות מצוות, גם כן עלולים לקבל כוח לגנוב מהשפע. לכן אם נשים לב, המילה שפע והמילה פשע זה אותם האותיות בשינוי הסדר, כיוון שכל מטרת כוחות הרע זה לשנות את הסדר של השפע, שבמקום לבוא אליו יבוא אליהם.